העסק שלכם חייב אתכם כדי לתפקד. כל יום מחלה, חופשה בארץ, או חלילה, חופשה ארוכה בחו"ל, מלווה ב1,000 תכנונים, גם אנחנו היינו שם. אתם בטח יודעים שאתם חייבים לייצר סיסטם שיניע את העסק לבד, ובדיוק בשביל זה אנחנו כאן. אנחנו כאן כדי לאפשר לכם לטפח לצד ההכנסה הראשית, עוד הכנסה פסיבית שתאפשר לכם גמישות, שתאפשר לכם להיעדר מהעסק, להפחית פעילות לכמה ימים, לצאת לחופשה שכל כך חלמתם עליה, ובלי להיות טרודים שבסוף החודש לא תיכנס משכורת. עם השקעה לבחירתכם, נייצר עבורכם נכס דיגיטלי שיכניס לכם עוד כמה אלפי שקלים בחודש, וייתן לכם את מרווח הנשימה שאתם כל כך זקוקים לו. בטח שמעתם על השקעות כאלה כבר מלא פעמים, אבל אצלנו תקבלו ערבות על כספי ההשקעה, אחריות על הנכס ואפילו התחייבות להחזר השקעה לפני חלוקת הרווחים. דבר קטן ואחרון, מפקידים לקרן השתלמות? ההשקעה אצלנו בנכס יכולה להוות עבורכם השקעה חליפית וטובה הרבה יותר, בלי תקרת הפקדה, עם רווחים שנתיים קפואים, ללא מס רווחי הון ונזילות מהשנה הראשונה ולא מהשנה השישית. מה אתם צריכים לעשות, אתם שואלים? לקבל פרטים, לוודא שכל מה שאמרתי לכם באמת נכון, ולעשות את קפיצת המדרגה הנכונה והבטוחה עבורכם. תחצו כאן וקבלו מיד את כל הפרטים.